עליתי מטפה ב-2001, אז לפני שהתגייסתי גם גררתי עם אנשים, חברים, כאילו איפה, לאן להתגייס, מה כדי להתגייס, האם לוחם, אז אני בחרתי את הקרב. גדלתי בניו יורק, באתי לארץ כדי להתגייס. היה לי הרבה חששות. עליתי לארץ ב-2004, הגעתי לגבעתי. לפני עופרת יצוקה, אמא שלי נפטרה, וקניתי כרטיס כדי לטוס בבלרוס למינסק, ולא ידעתי שתהיה את המבצע. המקרה עצמו היה באוגוסט. קיבלנו התראה ששתי מחבלים אמורים לבוא, לעשות פיגוע. הייתי נער מקב בחודשיים וחצי, ומשם כאילו התקדמתי ובאתי לפה ועשיתי את המסלול בהצטיינות. בהתחלה זה קצת קשה, אבל לאחר זה כבר בטרום כיוונתי, זה סבבה. כאילו הסתדרתי ממש טוב. כל שזה יותר קשה, ככה גם את מסתדרת עם חברים, כי כל אחד עוזר אחד לשני. תנית עולה מולנו, אומרת לנו שהיא מזהה שתי אנשים, מתעסקים שם בדברים, בערך 500 מטר מהגדר. לפני שהגעתי לגדוד, אני לא הייתי בטוחה אם אני אתאים, אם אני יודע איך, מה לעשות. אבל איך שהגעתי, קיבלו אותי בידיים פתוחות עם המון אהבה, וכולם נתנו לי את התמיכה כדי להצליח. עשיתי את המסלול, יצאתי לקורס פיקודי, שהייתי מפקד טירונים, יצאתי גם לקצינים. החלטתי שזה החברים שלי שאני כבר איתם הייתי שנה, ואני רוצה להיות איתם ביחד. וויתרתי על הטיסה וטסתי אחרי זה שחזרתי. מה שאנחנו לא ידענו, שבמידע המודיעין שקיבלנו, לא ידענו מי בדיוק הולך לבוא, ובסופו של דבר, אחרי שכבר חזרנו לבסיס, ובחדשות ראינו את זה שהמחבל בעצם שאנחנו הרגנו, הוא היה אחד מאלה שירו בסמג"ד אלירז פרץ, זכרונו לברכה. אני ממש גאה, כאילו, אחד זה מה שבחרתי גם בהתחלה, זה מה שרציתי להיות. בכלל עם זה להגיע לסייעת. להגיע לגדול.